שלום לכולם ותודה שחזרתם לעוד סרטון. אז הסרטון הזה זה בעצם שיתוף פעולה עם עוד יוטיוברית ובלוגרית שהיא גם חברה מאוד מאוד טובה שלי, קוראים לה סתיו קורן. אני אשאיר קישור גם לבלוג וגם ליוטיוב שלה כאן למטה. החלטנו לעשות שתינו סרטונים על דיופים. רגע, לא הספרתי מה זה דיופ. אז מי שלא יודעת מה זה דיופ, כשמדברים על איפור, הכוונה היא לדיופליקייט. בעצם משהו זהה, משהו דומה, אם זה בפורמולה, אם זה בצבע, ויש כל מיני סיבות שאנחנו מחפשות דיופים. אם זה בגלל מחיר, למשל מוצר מאוד מאוד יפה, אבל מחיר גבוה שאני רוצה למצוא זול יותר, או אולי מוצר שאי אפשר להשיג בארץ, או מוצר שלא מייצרים יותר. באמת ככה יש כל מיני הסברים לזה, וזה תמיד כיף למצוא דיופים. אני כל החיים שלי מחפשת דיופים, מרבת שיש לי את המוצר המקורי, וגם לקנות את הדיופ שלו כדי להשוות ולהשתמש בשניהם. סרוטה, אני יודעת. אז כן, אז הסרטון הזה אני הולכת להראות לכם את הדיופים שלי, ואני ממש אשמח אם תיכנסו גם לסרטון של סתיו, אני אשאיר קישור כאן למטה, ותראו איזה דיופים היא מצאה. הפעם אני חושבת שזה יהיה ממש ממש חובה להציץ גם בפוסט בבלוג הכתוב, כי בווידאו רואים הרבה פחות טוב את הדמיון. אני אצרף לכם ממש תמונות שימחישו בצורה ממש טובה דמיון בין המוצרים. תמיד יש פוסט מלווה בבלוג, אבל לא תמיד חובה להיכנס אליו, תמיד יש עוד כמה פרטים, עוד כמה דברים שלא אמרתי בסרטון ששכחתי לומר, אבל הפעם אתם חייבות להיכנס כדי לראות את התמונות. אוקיי, אז זאת הייתה ההקדמה, ובואו ניגש לעניין, הדיופים. אז אני אתחיל עם מוצרי בסיס. זה פריימר של מייבלין, בייבי סקין, שכבר סיפרתי לכם עליו בהול שלי מניו יורק, וכבר אז חשדתי שהוא יהיה דיופ מושלם לפריימר של סמשבוקס. הפריימר הזה עולה בערך 7 דולר בארצות הברית. אני לא בטוחה שיש אותו בארץ, אבל יש סיכוי טוב שכן, אני אבדוק את זה. בכל אופן אפשר להזמין מאתרים אונליין, והוא דיופ מושלם ל-3S פריימר של איל מקיאז'. הם שניהם סיליקונים, הם נראים בדיוק אותו הדבר. תוכלו לראות תמונה של הפורמולה של שניהם בבלוג, בתמונה, כמו שאמרתי. הם עושים בדיוק את אותה עבודה, אותה עמידות, מריחים אותו הדבר, מרגישים אותו הדבר. הייתי אומרת שזה באמת 100% דיופ מושלם. וכמו כן, הם דיופ מושלם לסמשבוקס השקוף, שהוא נגמר לי וכרגע לא קניתי עוד אחד כי יש לי את השני של הבלמיש שאני אוהבת. זה הרבה יותר זול משמעותית מהשניים האחרים. זה עולה 200 ומשהו, כמעט 300 שקל לפני הנחות, והסמשבוקס, אני חושבת, 170 שקל לפני הנחות, ככה שזה באמת חיסכון מאוד מאוד גדול בכסף, ואני ממליצה לכם, אם יש לכם איך להשיג אותו, אני מאוד ממליצה לכם לנסות. הדיופ הבא זה דיופ של שני מוצרי דרגסטור, אבל אחד עדיין זול משמעותית. המוצר המקורי זה הדרים מאט מוס של מייבלין. זה פשוט מייקאפ במרקם מוס, נותן גימור מאט. אפשר לבנות את הכיסוי, זה אפשר להתחיל עם כיסוי קל בינוני, להגיע לכיסוי מלא. באמת אחלה מייקאפ, עמיד. בארץ הוא נמכר בסופר פארם, חושבת ב-70 שקלים, שזה סבבה, זה מחיר ממש סבבה למייקאפ. אבל מצאתי שהמייקאפ מוס של ביוטיקר, weightless and matte makeup mousse, הוא פשוט בדיוק בדיוק אותו דבר. שוב, אני אראה לכם את הסוואצ'ים בבלוג עצמו בכתוב, כי זה בצבע של הגוף שלי, גם ככה לא תצליחו לראות את זה בווידאו, אבל אני אראה לכם איך שניהם נראים. בזה השתמשתי קצת יותר, אז כבר זה לא נראה כל כך פוטוגני. הצבעים הם גם די דומים, הזה של ביוטיקר טיפה יותר כהה. של ביוטיקר יש לי את גוון 0.3, של מייבלין 0.20. שניהם מאוד עמידים, נראים טוב על האור, מתאימים לאור שמן, מעורב, לא רגיל, לא יבש, כי הם באמת קצת מייבשים. שניהם מתחילים כיסוי קליל וניתן לעבור לכיסוי גבוה יותר, והם פשוט כאילו כמעט אותו מוצר, הייתי אומרת באחוזים שזה 90% דיופ. המוצר הבא זה סומק קרמי. זה הסומק הקרמי של שנל, שאני כל כך אוהבת ומשתמשת בו בכל הזדמנות אפשרית גם בערוץ. הוא נראה ככה, אני אעשה לכם סוואץ' שלו ליד. ככה הוא נראה. מקווה שרואים.
הוא באמת סומק קרם קצת מוסי, הוא מאוד פודרתי, הוא מאוד עמיד, הוא מאוד טבעי, הוא מהמם מהמם על האור, יש לי מלא סרטונים שהוא עליי, אני אשאיר קישור למטה אם תרצו. ויש את הסומק הזה של ללין, אני חושבת שכבר פעם אמרתי לכם שלדעתי זה דיוק, זה הסומק הקרמי, הוא נראה ככה, יש לו אותה פורמולה, בדיוק, אולי לא בדיוק, אולי 90% בדיוק, 95% בדיוק, באמת באמת סמקים מאוד דומים בפורמולה, זה הסוואצ'ים של שניהם, זה הללין וזה השנל, אפשר לראות שזה לא אותו צבע, אני באמת שמתי אותם פה בתור דופים בגלל הפורמולה ולא בגלל הצבע, יכול להיות שיש צבע של הללין שמתאים לצבע הזה, זה צבע מספר 63, והללין לא כתוב איזה צבע זה, לא יודעת למה, לא כתוב על האריזה, אז יכול להיות שגם יש איזשהו צבע מקביל, לא מאמינה שללין הצליחו לייצר מוצר כל כך איכותי ודומה למוצר של שנל, ככה שכל הכבוד לנו, זה תוצרת הארץ, כחול לבן, אני מאוד מאוד גאה בללין. נעבור על עוד רגע, אני מגיעה לחלק הכי מעניין, שזה השפתונים. אבל לפני זה אני רוצה להראות לכם דיופ. אני חושבת שסוג של דיברתי על זה כבר בערוץ, זה מאוד אפי פברואר אולי, אני לא פתוחה. אבל עכשיו אני רוצה להגיד את זה רשמית, כי ניסיתי את שניהם מספיק כדי לומר שהם דיופים 95-100%, משהו כזה. זה הטטו ליינר בגוון שחור, טרופר של קאט וון די. אפשר להסיק את זה רק בספורה, לצערי. אבל זה באמת הטוש ליינר הכי טוב שנתקלתי בו עד היום. הוא מדהים, הוא שחור, הוא עמיד, הוא קל לסרטוט. והנה חבר הכי טוב שלו, טוש ליינר של אסנס, גם מאוד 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 שחור, אסנס זה העליון, קאט וון די זה התחתון, שניהם מאוד שחורים, מאוד נוחים לסרטוט, מאוד עמידים, אני מאוד מאוד אוהבת את שניהם, הטוש של אסנס זה הגרסה עמידה במים, שימו לב שאני מדברת עליה כי יש כמה גרסאות, וההבדל היחיד כמעט לדעתי זה המחיר של קאט וון די עולה בסביבות $20, $25 או משהו כזה, ושל אסנס 18 שקלים. זאת אומרת, הבדל פי 4 אם אני צריכה לחשב את זה, ובאמת שניהם טובים באותה מידה, שוב, 95% עד 100% דיופ, הם נראים בדיוק אותו הדבר, ככה שבהמשך אני לא חושבת שיש לי סיבה להמשיך עם הקאט וון די, וכששניהם יגמרו אז אני אקנה עוד מהאסנס. עכשיו בואו נעבור לשפתונים, הדבר הכי כיף בעולם הדיופים. באיזה יום אני ישבתי כאן לפני כמה ימים, פשוט כל היד שלי הייתה מלאה בצבעים, בשפתונים. אז ממש בקרוב הולכת להיות מושקת בארץ קולקטד שפתונים של קליניק, פופ ליפסטיק של קליניק, הם נראים ככה, יש אותם בדי המון גוונים, אני חושבת 16 גוונים, וזו סדרה באמת של שפתונים די חמאתיים, אבל מאוד עמידים. מאוד מאוד כמו שפתונים נוזליים, אבל יחסית לשפתונים שהם איכותיים הם עמידים. ואיך שקיבלתי אותם, חיפשתי להם דיופ שכבר יש לי בקולקציה. נתחיל עם השפתון הזה, מספר 10, פאנץ' פופ. נראה ככה. ועכשיו סוואצ'ים. ככה הוא נראה. אז דיופ אחד זה השפתון הזה של ביוטיקר מספר 64. הנה הם ביחד, הראשון זה קליניק, מתחתיו זה ביוטיקר. הם נראים כמעט אותו הדבר. אני מקווה שרואים טוב, קשה להחזיק את היד בצורה כזאת, שוב כל התמונות יהיו בפוסט המלווה של הבלוג. אם הייתי צריכה להגדיר באחוזים, אני חושבת שזה 95%, מאוד מאוד דומה. עוד שפתון שדומה להם זה הקייט מוס של רימל בגוון 0.2. כאן כבר הייתי אומרת שיש 100% דיופ, הם פשוט נראים בדיוק אותו הדבר. הרימל זה השלישי, האחרון, זה ביוטיקר וזה קליניק. אוקיי, נעבור הלאה. השפתון השני של קליניק זה המלון פופ 0.5, פעם ביד השנייה, והוא נראה ככה. הג'יופ שמצאתי לו זה שפתון גם של ביוטיקר, מספר 100, נראה ככה. והנה הסוואץ' של שניהם, אפשר לראות שהתחתון
טיפה פחות אינטנס, טיפה יותר שקט, טיפה פחות פיגמנטי, אבל זה באמת הדיוק הכי קרוב שמצאתי לו. אז שותפתי מעליי את כל הסוואצ'ים כדי שאני אוכל לעשות לכם סוואצ'ים חדשים. הדיוק הבא הוא באמת לא חדש, זה דיוק שחיפשתי כבר המון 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 זמן לשפתון הזה של ליידי גאגה. זה השפתון הראשון אני חושבת שיוציאה. הוא בגוון, כבר בקושי יש כאן משהו, הוא בגוון ורוד, בהיר אבל מחמיא, ניודי, באמת מרקם לסטר שהוא קרמי מאוד, הוא קצת שין, יש לו קצת ברק כזה, והוא מחמיא לי בטירוף לכל איפור שאני עושה. וכמו שאתם רואות, אני כל כך אוהבת אותו שהוא עומד להיגמר, ולא מייצרים אותו יותר, לא מוכרים אותו יותר, וזה הכי עצוב בעולם. אז כמובן שחיפשתי לזה דיופים בלי הפסקה, והאמת היא שאני חושבת שדי מצאתי, מצאתי את הדיופ שלי בביוטי קרל, זה מספר 98, אני אראה לכם איך שניהם נראים, אני כן אתקמצן על הסוואץ' של ליידי גאגה, כי באמת אין לי פה כלום, כאילו זה לא שלא פתחתי את זה, ככה זה פתוח עד הסוף. זה של ביוטי קרל מספר 98, ומתחתיו זה של ליידי גאגה, ויבה גלם ליידי גאגה, תודו שהם פשוט נורא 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 דומים. אני מקווה שאתם מצליחות לראות בזווית הזאת. הייתי אומרת שהם 95% דיופ, הם מאוד מאוד דומים, גם מבחינת מרקם, גם מבחינת צבע, גם מבחינת פורמולה, גם מבחינת עמידות. אני פשוט קפצתי מאושר שגיליתי את הדיופ הזה, כי באמת אי אפשר להשיג את זה יותר. וגם זה דיופ כל כך זול, זה עולה 4.5 שקלים, אני יכולה לקנות מזה סטוק, ויהיה לי לעולמי עולמים את הצבע הזה. וכן, אני באמת מאוד מאוד אוהבת אותו. הדיופ הבא הוא מוצר מאוד נפוץ, מאוד פופולרי, שהמון בלוגריות אוהבות. זה השפתון הזה של לנקרים בגוון Red Velvet. גוון אדום מהמם, אדום מופלם. הוא מתייבש למרקם מט, משי, מהמם. ככה נראה הסוואץ', שהוא אני קצת מתקשה, קצת נחה בעניין הזה. והדיופ שלו זה השפתון הזה. של מק, זה הרירי רו, ואני חושבת שהוא כמעט 100% כמו הרובי רו, שהוא בליין הקבוע, זה היה בקולקציה מוגבלת של ריהנה. הנה הסוואט שלו כאן למטה, אם הייתי צריכה להגיד באחוזים, זה בערך 90% דומה, מה ששונה זה הפורמולה, אבל ברגע שהליין קריים התייבש לחלוטין, עכשיו הוא עוד רטוב, הוא יראה באותה פורמולה כמו הריריבו, והם גם יראו בדיוק באותו צבע, כי הוא טיפה משתנה כשהוא מתייבש. הסיבה לכך שחיפשתי את הדיופ הזה, ואני כן מרוצה מדיופ של מק, שהם כביכול חברה שהיא יקרה יחסית, זה כי ליין קריים לא נמכרים בארץ, הם שולחים לארץ עם דמי משלוח די גבוהים, אבל גם תמיד כיף שיש משהו זמין בארץ, שאני פשוט יכולה ללכת לחנות, לנסות, לקנות כאילו בלי לחכות למשלוח, ובלי לשלם דמי משלוח. אז כן, זה ממש נחמד. אז זה הרירי רו, אבל זה בדיוק כמו הרובי רו, והנה זה מתחיל להתייבש, ומתחילים להיות יותר ויותר דמים, ולדעתי עם 90% דיופ. זהו להיום, אני מקווה שאהבתם את הדיופים האלה, ושהם עזרו לכם, אם זה מבחינת מחיר, לחסוך, לא לחסוך, שולחים לארץ, לא שולחים לארץ, מקווה שעזרתי. אם אתם אוהבות סרטונים כאלה, אם אתם אוהבות לראות דיופים, אני אישית מאוד אוהבת למצוא דיופים, רק תגידו לי ואני אעשה סדרה של סרטונים כאלה. אם יש לכם בקשות, שאלות לאיזשהו מוצר שאתם רוצות למצוא לו דיופ, גם תכתבו לי ואני ממש אנסה למצוא לכם. וכמו שאמרתי, אל תשכחו להיכנס לפוסט בבלוג שמלווה בעצם את הסרטון הזה כדי לראות את התמונות כמו שצריך. אל תשכחו להירשם לערוץ בכפתור עד או למטה, אם עוד לא נרשמתם, לעשות לייק לסרטון אם אהבתם אותו, ואני מקווה שאהבתם אותו. לייקים בעמודי הפייסבוק, יש קישורים למטה. ולהירשם ולעקוב אחריי באינסטגרם, השם שלי יופיע עכשיו כאן על המסך. כן, חפירה קבועה, אתם כבר מכירות את זה. אל תשכחו להיכנס לערוץ של סתיו, לראות בסרטון, להירשם לערוץ שלה. היא מאוד מאוד איכותית, יש לה טעם מעולה, ואני בטוחה שתאהבו אותה. אז כן, לכו לבדוק את זה, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. אוהבת אתכם הכי בעולם. ביי!